אז בוא נעשה סקירה. רפיח באמת לא רפיח, יותר נכון, חאן יונס באמת עושה רושם שצהל מצא שם משהו, או בהחלט פועל שם לא לחינם. יש משהו משמעותי שמתחולל שם בחאן יונס, נכון? כן, נכון. אז אנחנו אחרי, בעצם אנחנו ביממה השלישית, הבוקר ניכנס ליממה השלישית. היממה הראשונה התחילה בעצימות מאוד גבוהה, גם כדי לפנות את כל הזאטים משם. 150 אלף הזאטים פשוט עזבו את חאן יונס, את החלק המזרחי של חאן יונס, ריקה לגמרי כמעט מאדם. ובעצם ביום הראשון נותנים שם מכת אש כבדה, יותר מ-50 תשתיות טרור. אתמול זה יותר עובר לשלב ההתארגנות. אני מניח שזה ייקח אולי עוד חצי יממה, ואנחנו נראה את צה"ל מתחיל לפעול לאט לאט להשמדת התשתיות שם. יש שם מחבלים, יש שם מנהרות, יש שם הרבה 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 עבודה. כמה זמן ואוויר נשימה הם יקבלו כדי ללחום שם, זה כבר, אתה יודע, זה כבר תלוי למפקדים מלמעלה. מה אופי ההתנגדות שצה"ל נתקל בה? התנגדות עזה מאוד? תראה, בעיקר כרגע אנחנו רואים את הבריחה. פחות לחימה שם. יותר מחבלים שמנסים בחסות אזרחים לברוח למחסות. לאזור המואסי בעיקר, היה ניסיון לברוח גם, אני מניח, מתחת לאדמה, גם אולי קצת יותר צפונה, גם למקומות אחרים, אולי חזרה לעיר עזה, וגם כמובן לכיוון רפיח. צריך לראות כמובן שהאוגדות שפועלות שם והלוחמים שפועלים שם לא מאפשרים את הדבר הזה שלא יקרה, כי אם דיברנו על זה אתמול, אם זה יקרה אז אנחנו נהיה בתופסת. תופסת סביב הזנב של עצמנו ושל המחבלים הללו. אני מאוד מקווה שאנחנו מסיימים את חאן יונס בימים הקרובים, אולי עוד שבוע, שבוע, 10 ימים, עם תוצאות באמת טובות. אני מאוד מאוד מקווה. אז נועם, בוא נקפוץ לטול כרם. אתמול שב"כ וצה"ל מפרסמים הודעה חריגה שמתייחסת ומנסה להדוף את הביקורת על כך שהם לא קישרו בין המחבלים שחוסלו לבין הרשות הפלסטינית. הם אמרו שמדובר רק בפתח, למרות שהפתח והרשות הפלסטינית זה די אותו דבר. איך אתה מתייחס לאירוע הזה? אירוע מביך. אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. העובדה שצבא הגנה לישראל מחזיק חטיבת דוברות שלמה שהמטרה שלה לדברר את צבא הגנה לישראל, עוסקים אתמול במשך שעות ארוכות בלשכנע ולהסביר לכולם שהמחבלים שהם חיסלו בבוקר, כן, פעילי טרור, לא שייכים, מנקים אותם ממה שנקרא מהרשות הפלסטינית. אני רק רוצה להזכיר גם לדובר צה"ל וגם לשב"כ שהיו חלק מההודעה הזו, פתח ורשות פלסטינית זה אותו דבר. בדיוק. אי אפשר לנתק את הדברים האלה. אז אי אפשר באותה הודעה לכתוב שהקשר בין המחבלים לרשות הפלסטינית לא קיים, בניגוד לפרסומים, אגב, הם מתייחסים לפרסומים שלי בערוץ 14 אתמול לאורך כל היום באולפנים, ואז בסוף ההודעה לכתוב שהמחבלים שייכים לשימו לב, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, גדודי אל-אקצא, חיזבאללה ופתח. כן. אני לא מצליח להבין מי ניסח את ההודעה הזאת, אולי זה קשור לאותם... שלהם. אתה יודע, אני רק זורקת את השערה. אולי זה כדי באמת להגן על הרשות הפלסטינית, שיש כאלה שרואים אותה כפרטנר, עדיין גם בתוך שורות הביטחון. ברור שזה הכשרה. וזה האינטרס. ברור שזה הכשרה. מנסים להעלים את הסוגיה הזאת של הרשות הפלסטינית, שקשורה למחבלים, מה לעשות? ולהגיד, אפשר להתמודד איתם. הכשרה דעת קהל, כדי להגיד, החמאס זה הרעים, אלה הטובים, ואיתם נעשה עסקים. זה ברור שזה. למרות שהייתה אתמול ועידת בייג'ינג, שבהם חתמו על הסכם משותף. כן. תבינו רק מה זו הייתה החוליה הזאת. היו שם ארכי מחבלים טרוריסטים שאחראים לשורה ארוכה של פיגועים. יש שם פלסטינית, אימא, אוקיי? שהיא אימא של שהיד, של עבדאללה, שהוא מחבל, שחוסל בעבר. יש לה שני בנים ששייכים לארגונים הטרור האלה, והם מחבלים בעצמם, והיא אותה על עצמה אפוד של פרמדיקית, כי זה המקצוע האזרחי שלה, יחד עם רובה ומשתתפת בפסטיבל ההכנה של החוליה הזאת להוצאת פיגוע. ואנחנו עסוקים יממה שלמה, אנחנו, הצבא, עסוק יממה שלמה בלהדוף את הביקורת שאני משמיע בערוץ 14, שאנחנו עושים מאמצים אדירים להגן על הרשות הפלסטינית. אני לא מבין את הדבר הזה. כן, זה לא רק צה"ל, זה גם שב"כ צריך. זה גדול ממני הדבר הזה, באמת גדול מעליי. אתמול חשיפה מעניינת שלך מאוד במהדורה, ספר למי שלא צפה. תראה, אם שאלתם את עצמכם מי עומד מאחורי אותם תדרוכים שצה"ל לא יכול לנצח את המלחמה ולא יכול לעמוד ביעדים של המלחמה, שמזכיר, יעדי המלחמה זה מיטוט חמאס והחזרת החטופים, אתמול אנחנו חושפים שמי שעומד מאחורי התדרוכים הללו הוא לא אחר מאשר סגן הרמטכ"ל האלוף אמיר ברעם,
שבתדרוכים עם כל מיני פרשנים והוגי דעות, אומר להם דברים מדהימים. הוא אומר להם בעצם, אני לא אצטט את זה, אני אומר את זה בציטוט ככה מרושל, כי זה לא מולי, שבעצם צהל לא יכול להגיע ליעדים הללו, ואם הוא בא וטוען שהוא יכול להחזיר את כל החטופים, הוא עושה עוול למשפחות של החטופים עצמם. ושהצבא היה צריך כבר בחודש השני, אחרי שנכנסנו מה שנקרא בכל הכוח ובצדק בעזה, לחזור לקבינט, ולהגיד לקבינט, תקשיבו, היעדים שהצבתם לא ריאליים, צריך לשנות את יעדי המלחמה. אוקיי? וזה אומר סגן הרמטכ"ל בתדרוכים. מה זה אומר לשנות? זה אומר להיכנע? הוא אומר שצריך להיכנע בעצם? הוא בעצם בא ואומר שהיעד שהדרג המדיני שם למטה הכללי הוא לא ריאלי. למוטט את החמאס יהיה בלתי אפשרי. זה מתחבר אגב למה שאומר דניאל אגרי בכל מיני רעיונות, שחמאס זה בכלל רעיון ואי אפשר למוטט את הרעיון ואי אפשר למוטט את החמאס. הצבא בעצם בא ומוריד את הציפיות מהציבור באמצעות כל מיני תדרוכים סגורים והסתתרות מאחורי פרשנים, גם בארץ, גם בחול. ראינו את הכתבות הללו גם בתחילת המלחמה בינואר בניו יורק טיימס, גם באמצע המלחמה בניו יורק טיימס, וגם בכל מיני ערוצים אחרים של כל מיני פרשנים שבאים ואומרים שהצבא כן. עומד מאחורי העמדה הזאת שאי אפשר כן. לעמוד בידי המלחמה. אין בעיניי יותר חמור מכך שסגן הרמטכ"ל מתדרך נגד מה שעמדתו של הרמטכ"ל, אלא אם כן זאת גם עמדתו של הרמטכ"ל. זאת השאלה הגדולה. רק נגיד שדובר צה"ל הגיב לנו לפרסום הזה וטען שהמרחק בינו לבין האמת הוא מקרי בהחלט.